מייקל, כשהיום מנתחתי את מייקל, טיפה דפק עליי אחר כך קריזות, ועכשיו הוא עומד לנקום בי. מתי הנקמה תהיה? היום? אוקיי, הנה מאני. אוקיי. ואיך הוא יצא? למה הוא יצא? מייקל. למה אתה עונה לו? ברצינות עכשיו? למה אתה עונה לו? מה, אתה רציני? מתחת אותי? אז מה אתה ניסית? מצחיק. שכחתי שבא גרוע למפה הזאת. אתגר הסליחות, תזכור. אתגר הסליחות. איזה טיפה. זה בגלל הפרנק. סליחה בבקשה. סליחה, לא? האם אני שמעתי? סליחה. זה מקדם אותי עכשיו. מה לעשות? בואו. סליחה, בבקשה? אין סליחה? יאללה, הנה, ביקשת סליחה. פוף פוף פוף. גולסו! זה בזכותי ששמתי את הזה. ראית מייקל? זה בזכות איפה שאני שם את המחושים. כן. נו, אבל למה אתה חולה? מה? גול עצמי! כל זה קרה לנו כבר פעם שלישית, זה קורה. עוד פעם שלישית. נכון, אני בטח הייתה איתה. איזה מלכה, באמת מלכה. זאת טעות. אני יודע כמעט עולה לו ביוקר. היה בינינו שיתוף פיזי. לא! יש!
ניצחנו! על השנייה האחרונה! עוד גביע! אני לא מאמין שעל השנייה האחרונה ניצחנו! הייתי בטוח, זהו, זה נגמר! פתאום פרק בשנייה האחרונה, בדיוק! הגיע לתאמת לפרנק, מאוד הגיע לו, שיחק ממש טוב. לא, מגיע עכשיו לשפר את טיק, מגיע. לא, זה לא מה שמגיע לו, שיפרת? לא, אבל זה של... כן, אבל שיפרתי. מגיע לו, באמת מגיע לו. אני לא מאמין שהיה לו שיח, לא יודעת שמי שעושים קארט במוד הזה. נגיד פן זה הגיוני, טובה, גם טרה זה סבבה. טרה זה... זה קושי, אוקיי? זה... טיפה... בסדר, זה בסדר, אבל אתה יודע... לא. תאמין. אבל ראיתם מקודם באיזה מהלכים מטורפים שעשיתי. כל תיקון שתבוא כאן. אני אעצור אותה כי אני יודע ש100% מישהו אחד יתקדם שם עם הכדור. פו. אני טוב, אני משחק חכם. לא אמרתי שאני משחק טוב. אני ואתה משחקים ממש טוב, אבל... עתיק זה אתה. לא! כן, אני ואתה ראית, אני שמתי את המקוסים שלי קרוב. באמת הזה. איזה גול! איזה גול! זה היה ממש קרוב לא להיכנס, זה היה ממש... זה היה גולית. עבר ממש בין הקורות. תאמת הוא מצליח לשחק טוב. לא. למה שעושים את זה דווקא לדור? למה שהולך דווקא לדור? לא אתה, התכוונתי לראש לתיק. התכוונתי למחבל. מה? ועכשיו הוא נוב. לסוף. הפסדנו את זה. הפסדנו, לא, הקהל היה סבבה, סביר, אני הייתי טוב? מה? אני? כן, לא ראית? מה, איך הגעתי? תראה אפילו בזה. זה לכוונה זה היה. מה? זה מוזר, לא ראיתי. אני לא יכול, צריך 400 גביעים. אי אפשר. זה מוזר, איך? פשוט ירדתי בטעות. אני ניסיתי לראות, לא הייתי עם הכדור אז. מוזר. זה בטח כי הייתי FK לשנייה, הייתי FK פשוט. אוקיי? לא. הברוק סבבה, הוא סביר. כן, אני אומר. אני לא במשחק משהו שלי. אני לא מגיע טוב למשחק.
אולטי, שים את האולטי. יפה, טוב. גול, איזה מה, כל הכבוד ששמת את הסופר. העפת אותו ואז נתת לי מרחב, ועכשיו גם הפרנק קיבל את הסופר שלו. גם זה עכשיו אני משחק טוב. לא, אתה עוד אומר. לא. אני עשיתי, אני עכשיו אני לא נראה לי. מה? גול. לא. בינתיים זה אני ואתה. הוא לא קיים. מי הבאת גול עצמי? זה היה בכוונה? כן. זה כבר לא משנה, ממילא כבר היינו מפסידים את זה, כבר זה היה גול, זה כבר לא משנה, הם היו הורגים אותנו ומפגיעים. או, פרנק אצלך. וואי, אנחנו חרשנים. מי בן זונה? אני נגד הערבי מורטי. אנחנו חייבים להרוג את הטול. יש, אתה הרגת את הערבי. יכול להיות שישראלי שכותב את עצמו בערבית. בדרך הוא כותב חמוס אידיאולוגי. כל הכבוד שעשית על הזה אולטי. יחד חמסה בלן יותר קל. אני? וואו, על שנייה אחרונה, לא נורא. אנחנו עדיין מובילים 1-0. ידעתי שזה היה רעיון טוב להזניח שם את המקושים. גול עצמי! מורטיס! אני סטארפלר. מה? הגיע לי להיות הסטארפלר, הגיע לי. מה? אבל הגול השני היה בזכות המורטיס, הוא מביא גול עצמי פשוט. ואתה 400 עם פרנק. אני בטעות עשיתי משחק עם שלי, יצאתי מקום שני. יאללה, רדי. וואו, אין לנו מורטיס. יש להם מורטיס, זה לא כזה לא הוגן. פוף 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 וולף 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 פלוף פוף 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 פוף. איזה גולאסו, איזה גול מטומטם. למה היא לא יכולה? אי פעם הפגעת גול עצמי במשחק? שילאווי שלי וואלי שלי וואלי שלי גול. יש! 1-1. אבל אתה לא מוקד בסוף, אתה לא מוקד. לא זזתי לרגע, לא יודע. לא! זה נראה לי חבר שלי. הוא לא חבר שלי, הוא ילד כמו כזה. וואו, עוד שנייה גול עצמי. אולטי, כן.
האודיו שלך ניתן ממש מהר, אוקיי? אני שונא את מורפוס, שונאתי, שאותי הוא חייתי. די כבר, דיינמייט! תנו לי לעלות גביעים בשקט! האם זה יהיה 2-1? הוא הרגתי. זה היה בגלל הפרנק, הוא שיחק ממש רע. נכון. אוקיי חברים, כאן אני אסיים את הסרטון, אבל איתו לא, אז כן. יאללה ביי.